אנחנו נפגשות פה במרחב של עדינות. החומר הזה כשהיינו קטנות, לפחות אני כשהייתי קטנה, ככה ניסיתי, וגם במהלך כל חיי בעצם, ניסיתי להתמודד מולו. כאילו צריך לא להיות יותר מדי עדינה, לא להיות יותר מדי שברירית. להתמודד עם החיים, להתמודד, לדבר. כאילו המילה שעולה בי כל הזמן היא להתמודד, להתמקם, לא לברוח כביכול למקום שהוא שברירי. לקח לי חיים שלמים בעצם להבין עד כמה העדינות שלנו ועד כמה הרגישות ועד כמה השבריריות מקודשת ועד כמה עוצמה יש בה. עד כמה השבריריות שלנו והעדינות שלנו היא מצפן. יש לה מקום, ולא רק שיש לה מקום, היא ממש הכרחית בשביל שיהיה איזשהו אקליברי או איזשהו איזון בעולם שאנחנו חיות בו. זה לא טעות העדינות שלנו, זה לא בעיה שאנחנו צריכות לפתור. זה לא משהו שצריך להתמודד מולו, וזה לא משהו שצריך להסתיר. זה משהו שאפשר ממש להתמקם בו, להתיישב בו ולהגיד, העדינות שלי והרגישות שלי, הכל כך גבוהה, הדרך שלי להקשיב, הדרך שלי להיות נוכחת, היא מופלאה ומקודשת, ויש לה איכויות שאי אפשר למצוא בשום דרך אחרת להיות. אז מתוך המקום הזה אני באה לחבר אותנו דרך הנשימה למרחב בתוכנו, מרחב של עדינות ושקט. בואו נתחבר לנשימה שלנו. נרגיש את הרגליים על האדמה, את קו המתאר של הגוף שלנו. אפשר לחייך אל הגוף שלנו, אל הדמות שלנו. ולהרגיש איך כשהאוויר ממלא את הגוף, קו המתאר הזה מתרחב. כשאנחנו נושפות, קו המתאר הזה ככה הופך להיות קטן יותר. המרחב שלנו בעולם משתנה. כך גם האור שאנחנו מפיצות משתנה. ככל שאנחנו מתיישבות יותר במרכז, באיכויות שלנו, בדרכנו להיות, מקדשות אותה, חוגגות אותה. האור שלנו בעולם גדל. האור בעולם גדל. אני מזמינה אותנו לעשות איזושהי תנועה מאוד עדינה עם האגן. תנועה שפותחת ערוץ שנמצא בבסיס של הגוף שלנו. ערוץ של נשימה. בואו נדמיין יחד גל עצום שמגיע מהאוקיינוס, מלב האוקיינוס. גל גדול וחזק ועצום, ואיך כשהוא מגיע אל חוף הים, הוא הופך להיות אדווה של גלים. כשהוא מגיע אל החול, הוא פשוט ממש מצייר פסים דקים ולבנים על גבי החול שנעלמים בעדינות לתוך האדמה. באותה הצורה נתחיל ונדמיין את הנשימה מלב האדמה לתוך הגוף שלנו.
נשימה עוצמתית מלב האדמה. אתן יכולות לדמיין את הלבה, את העוצמה, את הכוח של הבריאה. איך הוא מגיע בנשימה עצומה, לאט לאט, לתוך הגוף שלנו. דרך האגן מגיעה אדוות הנשימה. בעדינות אין קץ, עם מכחול של משי, לצייר חללים חדשים בתוך הגוף שלנו. מכחול המשי של הנשימה שמגיעה מלב האדמה, עוצמה שמלטפת את הגוף שלנו בעדינות. אנחנו יכולות להתחיל ולהרגיש חללים חדשים שנוצרים בתוכנו. האזור של הרחם, הבטן התחתונה, השחלות, מתחילות לצוף במרחב של אוויר חדש. אוויר עדין, אולי חמים, אולי שקוף, אולי זהוב. נשימה מלב האדמה מגיעה בעדינות לתוך הגוף שלנו דרך האגן, ועוטפת את החוליה הראשונה באוויר, אוויר שקוף, אוויר שקט, אולי מוזהב, אולי חמים, וחוליה נוספת, ונוצר מרווח של אוויר בין החוליות, והן צפות אחת על גבי השנייה. אחת על גבי השנייה. חוליה נוספת נעטפת באוויר רך, וחוליה נוספת. האוויר מגיע לאזור של הצלעות, מקלעת השמש. הצלעות נחות בתוך האוויר כמו צפות מעליו. הלב שלנו צף בתוך מרחב חדש. הריאות שלנו צפות בתוך מרחב האוויר הזה. נשימה עצומה מלב האדמה מגיעה אל הגוף שלנו דרך האגן, בעדינות, כמו מכחול של משי, מציירת בתוכנו מרחבים חדשים של שלווה, של שקט, של אמת, של ידיעה. האוויר עולה במעלה עמוד השדרה, חוליה נוספת מתעטפת בשכבת אוויר דקה ובלתי נראית. חוליה נוספת צפה מעליה. חוליה נוספת מתעטפת באוויר. ואפשר להרגיש שאנחנו מזדקפות בלי שום מאמץ. אני מזדקפת בתוכי בלי שום מאמץ, מתוך ציפה, בתוך מרחב חדש. אוויר מקודש מלב האדמה מגיע אל הגוף שלנו בלטיפה דרך האגן, יוצר אזורים חדשים, אזורים של שלווה, של שקט, של אמת, של ידיעה. האוויר מגיע לאזור של השכמות, מרחבים חדשים בחיבורים של השכמות נוצרים. העצמות במקום לגעת בסחוס ואחת בשנייה מקבלות מין מעטפת אוויר דקה שהן יכולות להתרווח בה, יכולות לצוף בה. אוויר מגיע לזרועות, אוויר מקודש מלב האדמה מגיע בנשימה נוספת דרך האגן, ממלא אזורים חדשים בתוך הגוף, אזורים שקטים, שקופים, בלתי נראים, שיוצרים נשימה חדשה בגוף. האוויר מגיע למרפקים.
בתוך המרפקים נפתחים מרחבים דקים, דקים, שקופים, כמו משי. והאוויר מגיע לאזור של הידיים, לאזור של האצבעות, כל המפרקים. מקבלים את האוויר המקודש שהגיע מלב האדמה, שעבר דרך האגן שלנו, שיוצר מרחבים דקים דקים בתוך הגוף שלנו, והאצבעות הקסומות שיוצרות לחם מקמח ומים, שמציירות ומקפלות ומלטפות. האצבעות הקסומות מתמלאות במרחבים חדשים של עדינות, של שקט, של שלווה, של אמת. אוויר אלוהי מלב האדמה מגיע דרך האגן שלנו בתנועות עדינות. יוצר כמו ריקוד חדש ועדין בתוך הגוף שלנו. החוליות מרחפות אחת על גבי השנייה, אחת על גבי השנייה. אנחנו מזדקפות, צפות בתוך הגוף שלנו ללא מאמץ. האוויר מגיע לחוליות של הצוואר. חוליה נעטפת באוויר, בעוד חוליה. והגולגולת מרחפת וצפה מעל חוליות עמוד השדרה. נוצר מרחב חדש, יוצר ריקוד חדש של הגולגולת. אין לה משקל, היא צפה בתנועה עדינה, אולי נראית, אולי לא נראית. תנועה עדינה בגולגולת שלנו, בחיבור עם הצוואר. נשימה נוספת מלב האדמה, נשימה מקודשת, אלוהית, מגיעה אלינו דרך האזור של האגן, דרך החוליות בעמוד השדרה שצפות אחת על גבי השנייה. מגיע האוויר לאזור של הקרקפת, כמו מכחול דק של משי. מצטייר לו מרחב דק, דק ושקוף בין האזור של הקרקפת לאזור של השיער, של בסיס השיער. ממש בין הגולגולת לבין הקרקפת, כמו שכבה דקה, דקה, דקה של אוויר. אנחנו יכולות להרגיש את הנשימה בתוכה. יכולות להרגיש את כל הגולגולת שלנו, פשוט מתרווחת, עוד קצת, עוד קצת. הנשימה הרכה מלב האדמה, העוצמתית, מגיעה בעדינות לתוך הגוף שלנו, דרך האזור של האגן, מגיעה לאזור של הפנים, עוטפת את החלקים של הלסת. החיבור של הלסתות מתמלא באוויר דק. התנועה בין הלסתות מרגישה כמו ציפה בתוך אוויר חדש. אין שום מאמץ, יש מרחב, יש שלווה, יש שקט. אוויר שקוף, אולי חמים, אולי מוזהב. אנחנו מרגישות אותו בחלל הפה שלנו. נושמות אותו בתוך ארובות האף. אוויר מקודש מלב האדמה מגיע אלינו בעדינות אין קץ דרך המרחב הערוץ שנפתח במרכז בסיס האגן שלנו. האוויר מגיע לאזור של הפנים, כמו לטיפה של מכחול משי, תלך היעיים שלנו, את האזור של הרכות, על גבי האזור של העיניים.
העיניים מתמלאות באוויר חדש, באוויר שקוף, אולי חמים, אולי מוזהב. אוויר מלב האדמה שהגיע בעדינות לתוך הגוף שלנו. ממלא בשלווה ושקט, באמת בידיעה. את האזור של העיניים שלנו. גלגלי עיניים צפים בתוך מרחב חדש, בתוך אוויר חדש. אין להם משקל. אף אפיים מתחילות לצוף גם הם על גבי העיניים. אף אפיים מרגישות כמו צפות בחלל. אוויר מקודש מלב האדמה שהגיע אלינו מתוך העוצמה של הבריאה בעדינות אין קץ. מלטף במכחול של משי את האזור של אף אפיים. אף אפיים עדיין סגורות, צפות, ומגיעה אלינו קרן של שמש עדינה. אור מבחוץ, אור מן העולם. אתם מוזמנות לדמיין את הצבעים שנראים דרך אף אפיים. אולי אלו צבעים חמים, אולי אדום, אולי ורוד, אולי סוג של בז', אולי לבן זהבהב, אולי ורוד עכור, אולי ערבוב בין אדום לבין קרם, בין כתום לבין צבע של שקט. אפשר להרגיש את החום שנובע מתוך הצבעים האלה, את הביטחון שאנחנו מרגישות בתוך הגוף שלנו. אולי תחושה כמו להיות ברחם, אולי תחושה כמו להיות בסוג של מערה שקטה. אולי פשוט ההרגשה שאנחנו מוגנות בתוך הגוף שלנו, בתוך המרחב שלנו. נשימה מלב האדמה, עוצמתית, אלוהית, מגיעה בעדינות אין קץ לתוך הגוף שלנו. מציירת במכחול עדין של משי מרחבים חדשים. אף אפיים שלנו צפות מעל האוויר של המרחב הפנימי שלנו. ולאט לאט בקצב הנכון, פשוט צפות כלפי מעלה. אנחנו בקצב המדויק ללב שלנו פותחות כל אחת את העיניים שלה, את העיניים היפות שלה, וחוזרות פה להיות ביחד רגע בשקט, חוזרות אל החיים. בידיעה שהמרחב הפנימי הזה, העדין והמקודש, נמצא בתוכנו. יש לו מקום של כבוד בעולם הזה. תודה, יום טוב, יום בהלימה אל הלב. תודה אהובות.